ילדה שנולדה חירשת, היא לא שמעה, לא רצו לתת לה פעם שלישית לעשות ניתוח כדי להשתיל איזשהו שביב בראש, ובעצם להפוך את הילדה הזאת לילדה רגילה ושהיא תשמע. והיא הייתה בת 3 והיא נראתה כמו מלאך, עם טלטלים בלונדינים, עיניים כחולות, אין דברים כאלה, וקוראים לה איילה מלכה. פניתי למיקי ואמרתי לו, תשמע, אני מוותרת על הסקופ, על הסיפור שלי, הוא יהיה בעמוד אמצע של מעריב, אבל כך אתה תטפל, ביום שאתה מקרין תגיד לי, זה היום שאני מפרסמת. וככה היה, ומיקי לא ישב, אמר לי, אילנית, אני הולך לטפל בסיפור הזה. אז בת כמה היה לה היום? איפה היא? היה לה בת כמה? היא הייתה בת 3, וההורים שלנו נפגשים מולאיקה של חברים מאוד טובים שלנו, ואמרתי שאני חייבת להפתיע אותך. אני חייבת לציין שבאמת לא לסקופ ולא חס וחלילה, אבל מיקי קודם כל תתפלאו לראות איילה היום לומד בבית ספר רגיל, ועד היום שמענו אותי על קשר תמיד חגים, אנחנו עושים תחרות מי מצלצל למי ראשון. שלא לדבר כמובן שבזמן של הניתוח הוא בא לבקר עם אשתו, וזה לא משהו שהוא יכול לכבוד הטלוויזיה, אלא באמת, כי זה בא מהלב, ומיקי לא יכולה לשכוח לך את זה. אז תודה רבה.